הסכומים שבהם מדובר הם הרבה יותר גבוהים. למשל, ה-65 מיליון שקלים שהוזכרו מקודם, בעצם לא מדובר ב-65 מיליון שקלים, מדובר ב-450 מיליון שקלים, משום שהפטור שניתן על ידי משרד המשפטים, אם הוא באמת ימשיך לעמוד, מדובר עד 2030. לא רק העניין הזה, יש גם דמי הפקה אחרים שהם לא מהבארות, שזה הסיפור של 450. מדובר בהפקה מהאגן הצפוני על סכומים של 750 מיליון שקלים שצריכים להיות משולמים. יש עניין נוסף של תיקון סיווג ממפיק ספק למפיק צרכן, שממשרד המשפטים או מישהו החליט שלא לתבוע באופן רטרואקטיבי סכום של 120 מיליון שקלים ממפעלי ים המלח.